שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב, אתם מוזמנים לצפות בנו ביוטיוב וגם באתר שלנו ערוץ טוב, וגם לחתום בלחיצת כפתור ובזאת להיות מנויים אצלנו ולצפות, הכל יהיה פתוח בפניכם, סרטים, בסדרות, מה שאתם רוצים, והכל הוא באיכות מצוינת, וגם תעשו לנו לייק, זה מרחיב את אפשרות ההפצה של התוכניות שלנו. תודה רבה לכם, אנחנו בתוכנית הביטחונית. אורחנו, שלום לך, האלוף יצחק בריק. שלום, שלום. והנושא שלנו, ודומני שיש לנו היום רק נושא אחד, והוא שערוריית שוד התחמושת. יום ההקלטה, זה התפרסם אתמול. עד כמה שאני מבין, זה קרה כבר לפני ימים רבים וארוכים, רק האינפורמציה לא הגיעה לאף אחד. תראה, אני אפתח ואומר שגנבות התחמושת בצהל זה שערוריה והפקרות ממדרגה הראשונה. במדינה מתוקנת ובצבא מתוקן, כבר מספר תתי אלופים היו מסיים את תפקידם, מספר אלופים היו צריכים לסיים את תפקידם, והרמטכ"ל היה צריך לקבל נזיפה בתיקו האישי. תגיד עוד פעם, והרמטכ"ל היה צריך לקבל נזיפה בתיקו האישי. למה הרמטכ"ל? מה, הוא שמר בשטח? הוא מפקד השטח? הרמטכ"ל אחראי על מה שקורה בשטח. ואתה מוצא שיש כאן גנבות הרבה מעבר למה שהציבור יודע, וזה הסיפור. מה? הרבה מעבר. מה שהציבור יודע זה חלק קטנטן ממה שקורה באמת. מה החלק הזה שמגיע לציבור? זה יוצא ועוקף את הצבא ודובר צהל, מגיע לתקשורת ומותר רגע אין ברירה. הצבא חייב לפרסם. אבל יש הרבה מאוד גניבות בתוך הבסיסים שאף אחד לא יודע מה הסיבה. שכשיש גניבה כזאת ואין ספירה ולא ראו שגנבו, לא יודעים שנגנב. ויש מצב שחודשים לא סופרים, ואתה לא יודע שגנבו. מה קרה פה? היה מודיעין, אמרו שכנראה שקרה, ואז הם עשו ספירה. אם לא היו אומרים להם, גם זה לא היו עושים, לא היו יודעים. אז כלומר, זה דבר אחד. הדבר היותר חמור, שבכל זאת מגיע תחמושתן, ופתאום מוצא שחסר לו. זה יכול להיות נגד אחראי, לא משנה. הוא צריך עכשיו לדווח על זה? שיפגעו בקריירה שלו? מה שקורה בדרך כלל, ואני שומע את זה מקצינים בכירים במצח, ומנגדים שאחראים, שעכשיו השתחררו לא מזמן ואחראים על העניין, מה שהם עושים, הם רושמים את מה שחסר כשצל. כלומר, זה בעצם תחמושת שהם נתנו לתעסוקות ולאימונים. ואז בעצם הם יוצרים מצג שווא שהתחמושת הזאת לא נגנבה, אלא ניתנה. אין דיווח, אבל גם אם בכל מקרה מישהו מדווח לצבא, וזה לא יצא לתקשורת, הצבא יעשה הכל שאתה לא תדע. זאת אומרת שאם אתה בודק בשנים האחרונות, אתה רואה שהצבא הפך לבונקר תחמושת של הטרור והפשע הפלילי. יותר חמור, כבר עכשיו, חלק מהתחמושת והנשק מגיע לג'נין, ועדיות של מפקדים שלחמו שם עם חיילים, לאחרונה. שכדורים שהם גנבו ממצבורי צהל ורובים יורים בחיילים שלנו. וואו. כלומר, יש כאן תופעה שהיא מתחת לכל ביקורת. עכשיו תשאל אותי, איך זה יכול להיות? הרי כל הזמן הצבא אומר שהוא עושה קצין בדיקה והוציאו תחקירים, אז אני אגיד לכם, תשאל. אני מבטיח לשאול. ראה, שאלתי, אבל אני רוצה שאלה אחרת, איציק. כן. בסדר? תסביר לי תופעה שאני לא מצליח להבין אותה. איך במחנה צהל, גדול ככל שיהיה, מסתובבים אנשים חופשי בלילה, אין איש רואה, אין אוזן שומעת, אין עין רואה, כלום, שקט דממה, לא חיישנים, לא מצלמות. בכל מפעל הרבה יותר קטן מאשר מחנה צהלי גדול, לא יכול לקרות דבר כזה שכמות אדירה של תחמושת או של ציוד תיעלם. בצהל, כן, איך? זה בדיוק מה שרציתי להגיד לך. כן, אז שאלתי נכון. כן, שאלת נכון. מחנה אוגדתי, יש כאלה לא מעט. הגדר שסביב המחנה, זה מחנה גדול מאוד, שיש בו כמה בנקורי תחמושת. אתה מכיר? אתה יודע איפה זה היה? אל תגיד לבד, אתה יודע. זה קורה כמעט בכל מקום. כמה בנקורי תחמושת. הגדר מחוררת ופרוצה בהרבה מאוד מחנות. ובמקומות... למה? למה? וגם אם לא, דרך אגב, הם גוזרים אותה. הן היום מצלמות שמחסות את כל 10 קילומטר של גדר. עכשיו, כשאתה שואל, אוקיי, הם נכנסים. ואם יש איזה ג'יפ שמסתובב, הוא פעם בשעתיים, שלוש, מגיע לנקודה. אז הם מחכים שהוא יבוא, ודרך כלל גם בהרבה מקומות הוא לא מסתובב כמו קולקל, או שפשוט הנהג החליט שהוא לוקח מנוחה. יש עוד שין ג'.
על הבונקרים עצמם, שהתחמושת נמצא, אין שומרים כמעט. זאת אומרת, ברגע שרסו דרך הגדר ומגיעים לבונקר, הם יכולים לעשות מה שהם רוצים, להמיס, כמו שקרה עכשיו בצנובר. ויוצאים, ואף אחד לא יודע. כלומר, אתה מוצא תהליך של הפקרות מוחלטת, של חוסר הגנה על הבסיסים, ועוד יותר חמור, רק לאחרונה מדבר למפקד מאוד בכיר בצפון, שבצד הגניבות הנוראיות האלה, הורידו תקנים של הגנה על המחנות. רגע, תגיד מה ששמעת, הורידו תקנים של שומרים על המחנות. כלומר, פחות שומרים על, ועוד על רקע התגבור? הגניבות האדירות האלה פחות שומרים. כימה, זאת אומרת, למה? משום שהיום הצבא, אחרי שעושה את קיצור שירות הבנים וקיצת אלפי אנשים, הוא אין לו אנשים, הוא כל מיני משחק. אז יש לו קצת שקט והפוגה, אז הוא מעביר תקנים. פשוט שמיכה קצרה, חוסר תרבות של שליטה ומשילות. על המת עין, במקום אם אתה בבעיה כל כך חמורה, תפוק על השולחן. לך לשר הביטחון. לך לראש הממשלה, תגיד, אני ככה לא יכול להמשיך, בואו נעשה את הכס היצע ביחד. אבל הם תמיד בסדר, הם לא אומרים שיש להם בעיה, שם הדימוי שלהם ייפגע. הם מפזרים מוץ בעיני הציבור שהכל בסדר, ואז מה עכשיו יגידו שלא בסדר? אז איך אמרת לפני שבועיים שהכל בסדר? אז הם ממשיכים להגיד הכל בסדר, מקווים שלא ידעו. אז הורידו את התקנים. הורידו את התקנים, אין היום שמירה לבונקרים כמעט. יותר חמור, אם אתה חושב שהגנבים נכנסים רק לבונקרים, זה קרה רק בשנה האחרונה מספר פעמים. הם קוראים את הברזנטים של האחסנה היבשה ונכנסים לטנקים. הם נכנסים לנגמשים. כן, אין זיתים, רק לפני כמה חודשים נכנסו לתוך מה שנקרא, לא יודע אם זה נמרים או זלדות, זאת אומרת ממוגנות, ולקחו משם 20,000 כדורים מתוך הנגמשים עצמם. והם נכנסים לטנקים, ולוקחים ציוד, וברדק טוטלי, תסלח לי על הביטוי. אתה פשוט שעוריה. עכשיו, אתה צריך להבין שהטונות תחמושת, והנשק שנמצא היום בידיים ערביות, זה בערך מעל 300,000 כלי נשק, שלא מעט גנבו מצהל, אבל גם קיבלו מסביב, בנו בעצמם, וטונות של תחמושת שבמלחמה הרב-זירתית הבאה, כל זה ילך נגדנו. הם ירוצו ברחובות, לא רק בערים המעורבות, עם מאות אלפי כלי נשק, עם טונות של תחמושת שיש להם לשנים, מה שהם גנבו בשנים האחרונות מצהל, יראו בכל מה שעומד מולם. זאת אומרת, אנחנו נותנים היום למערכות של הטרור יכולת לפגוע בנו בצורה קטלנית, וגם לא בונים שום הגנה, לא על השמירה על המחנות ולא על השמירה על האוכלוסייה. אני בסוף, בסוף שיחתנו של היום, גם אשאל אותך מה עושים. אבל במסגרת הסדרה שלנו, מחדלי הביטחון, אני לא יכול להגיד מה המחדל הכי חמור, אבל זה נראה לי מהחמורים ביותר. ובעיקר שאני קורא שלא רק כדורים, נניח גם 70 רימונים גנבו הפעם? הם גונים רימונים. טילים גם גנבו כבר? לאו זה נקרא, טילים קצרי טווח, גם את זה גנבו בעבר. כל מה שיש הם גונבים. ועושים את זה, תראה, רק בבסיס אחד, צהילים, יצא מבקר המדינה לפני שנתיים או שלוש בדוח שרק בבסיס אחד גנבו בשנה אחת 52 פעמים, באותו בסיס. 52 פעמים בבסיס האימונים של צה"ל. בממוצע זה כל שבוע. זה כל שבוע. והיא תחבר, עכשיו, אומרים לי, היום אנשי... 52 פעם בשנה אחת? כן, בשנה אחת, בבסיס אחד. כשיש... אבל אם תעקוב אחרי כל מה שקרה, בשנים, אני יכול לתת לך מספרים פה, זה כתוב. תן לי. התכוננת. לא פה, טוב, מה הזיכרון, נו? תשמע, גנבו, אני חושב שבחנה הזה נקרא עין זיתים, 20,000 כדורים. גנבו עכשיו בצנובר 100,000 כדורים. גנבו 30,000 כדורים לאחרונה... בדרום, איפה? בדרום, מחנה תימן, אם אני זוכר. בצהילים, לפני כמה חודשים פרצו וקרו ברזנטים של נגמשים ונכנסו פנימה, כולל של טנקים. אין לזה סוף. ואנחנו רק מקבלים את קצה הקרחון, אמרתי לך, מה שהם מדווחים זה רק מה שיצא, והם לא שולטים עליו דרך התקשורת שמישהו ידליף. כל מה שהם שולטים לא יוצא בכלל לציבור, והגניבות הן ענקיות. וזה אומר שאנחנו בברוך, שאלת אותי אם זה אחד הברוכים הגדולים? לצערי הרב זה סימפטום שמעיד על הברוך הגדול של ההתפרעות של צהל היום, של היבשה. זה אחד מהם,
הלוגיסטיקה זה השני שלהם, מה קורה ביבשה זה השלישי שלהם, מה קורה בחיל האוויר במלחמה הבאה זה הרביעי שבהם, הבריחה של כוח האדם זה החמישי שבהם, התרבות הארגונית, הקלוקלת, החוסר שליטה והניהול זה השישי שבהם, הזליגה של מיליארדי שקלים מהידיים של תקציב הביטחון זה שישי שלהם, נדבר על הכל. שזה עוד לא עשינו. שזה עוד לא עשינו. איציק, שאלה לי אליך. בעניין הזה של גניבת הנשק, שזה נראה לי כל כך, מצד אחד פשוט, המילה פשוט זה לשמור, כן? אני, לא שאני מומחה גדול איך עושים את זה. מצד שני, אוזלת יד מוחלטת, והתחושה שלי היא אכפתיות. מה יגרום לצהל לפעול אחרת? אתן לך רק דוגמה. אם אתה שואל אותי מה יגרום לצהל לפעול אחרת, ועדת חקירה חיצונית בלתי תלויה, שתעשה פעם אחת סדר בלגן הזה, ולא המחבואים שלהם, עם ועדת חקירה. אתה יודעת מי הם הקימו עכשיו לוועדת חקירה על הגניבה של 100,000 כדורים? מישהו מבפנים. אלוף משנה, מפקד חטיבה 4, שהוא גם צופה לקידומו על ידי אותו אלוף שהולך לבדוק, והוא יכול לבדוק רק את אלה שמתחתיו. לא תתתי אלופים, לא אלופים שלהם, יש את החלק המרכזי בעניין הזה. משום שלא נותנים כלים לצעירים, לחיילים, לתת תשובות, הם לא יכולים לבוא אחרי זה ולהגיד הם אשמים. זה בריחה מאחריות. אז הוא הולך לבדוק, ועדת חקירה של הצבא, ויגידו עשינו ועדת חקירה, והבנות מידע. אתה יודע שהיה מודיעין של מצח, ככה, מצח טוען, על זה שזה הולך לקרות? היה מודיעין. היה מודיעין, ולא, זאת אומרת, לא נערכו בזמן, זאת אומרת, אז היה. היה צריך מיד לעבות את המקום, לראות שהכל בסדר. כנראה שלא נעשה הדבר הזה, ולקחו, ורק אחרי שאמרו להם שכנראה זה היה, הם התחילו לבדוק ומצאו שזה קרה. אם לא היו אומרים, גם עוד כמה חודשים לא היית יודע. אתה סיפרת לי בשיחה לפני התוכנית שאיזשהו אוגדונר התקשר אליך בעניין הזה. באומרו, מה מותר לך לספר? אתה יכול להגיד לא, אבל... תשמע, אני מדבר, אני לא... לא, אתה לא תגיד אני שמות. אני מדבר, אני רק אומר לך שמפקדים בכירים מאוד מדברים איתי ואומרים בריק, לי הם אומרים, אבל הם מפחדים להגיד את זה החוצה, הם אומרים לי, בריק, אין שום סיכוי שאנחנו נמנע את הפעם הבאה. מה ככה? סיבה? כן. מה הסיבה שהמחנות לא שמורים כמו שצריך, הבונקרים לא שמורים כמו שצריך, ויש פרצות, ואין לנו כוח ואין לנו כלים, ופעם אחת צריך לעשות סדר ואף אחד לא עושה את זה. עושים תחקיר, אומרים, יש לקחים, הבאנו עוד כוח אדם למחנה תימן אחרי שהייתה גניבה של 30,000 לפני כמה שבועות, הכוח אדם נשאר בדיוק 3 ימים, כמה זמן הוא יישאר שם, נכון. הם צריכים את השם, עשו לציבור איזו הרגשה, הנחה, הנה, צהל טיפל, והברוך ממשיך, כאילו לא עשית דבר. יש מחנות שגנבו פעם אחרי פעם באותו המחנה, הם עושים תחקירים וכל מה זורים חול לבני הציבור. אין בושה גדולה מזאת, שאנחנו הפכנו לבונקר של הטרור. שהם השתמשו ומשתמשים כבר בזה נגדנו. נקודה. איציק בריק, תודה לך, והדבר שאני לוקח מהתוכנית, מלבד התיאור הקשה של כל מה שתיארת, זה שבלי ועדת חקירה רצינית, חיצונית, חיצונית, אנחנו לא נפתור את הבעיה הזו בכלל. זה בעצם מה שאתה אומר. אוקיי, תודה רבה לך, האלוף יצחק בריק, אני מודה לך מאוד, ותודה רבה לכם, גבירותיי ורבותיי, שהייתם עמנו ואתם מוזמנים גם לצפות בנו ביוטיוב, באתר שלנו, וגם ללחוץ על כפתור ולהיות מנויים אצלנו וגם לעשות לייק. יעזור לנו מאוד להפיץ את התוכניות שלנו. תודה רבה לכם, שלום ולהתראות.